أجري على سألك السيء بعيل دا حيوة شورا كلها مستكرين على يلدا شلي يلدا أحيانا مش دي أمري يا عسيك أخي أمري احتراري بقى أشكنا زي أحد وأمرها ما يفوتهم منولا من موشا كما يشرف ميلادي شوية توتان اشتي لو عني عوني لا بل اشتي لو رستلا زيزة عين شلا بزيزة عيال دا يوم انا تستكل على الميخال تستكل على اليعال اخ سوتنا خمساء بياسا اني حاجب تيجي لتنساء لستكين عدل الأوتوتا ياسا حوساء لا الخال هيا بكر بيت بشاكين بيشتي لك يدلا منه لو رسم حريها مرتي اني حاجب تيجي لنا لهم ولا يمدبر تيتي زوتهاش زوتني دبر تيتا ولا اسبقنوا لنوت حذرنوا الله عملوا حبلش الله شعلنوا عيف ما عيفوين هل كبالتم צו גיוס אחרי זה? מה? קיבלתם איזה צו גיוס לממשלה? איזה מכתב או משהו? שום דבר. היינו בבושושה, יותר לא אני התגייסתי שם. אין לכם גם תעודת לידה שלה? הנה. יש? הנה. היא רשומה שם? רשומה. ויש שם תעודת זהות? אני לא יודע, אני תעוד שלה. כן. אז תביא לנו, אנחנו נסתכל. רגע, רגע, על ה-FDU, גדלה. זה תעודת עולה. העולה היא לא מופיעה כי היא נולדה פה. נה כתובה שם. תשמעו אותה, כן. שהיא נולדה. המשפחה הזכאית לעזרה. כן. יש לה מספר תעודה. איפה היא רשומה? תודה רבה לך. בבקשה, תודה. את זהרה יחיה? כן. או זהרה יוסף? זהרה יחיה. זהרה יחיה. אבא שלי יוסף הוא אני. העדה הבאה היא הגברת זהרה יחיה בתיק 295/96. ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק האמת. לא רק האמת, אין אחר. טוב, זהרה, את... אתם לא כתבתם לנו שום דבר ואנחנו צריכים לשאול מההתחלה. אתם עליתם מתימן? כן, מתימן עלינו, כן. מתימן, באיזה שנה? אני יודעת באיזה שנה, אני באמת לא זוכרת. 49? עלית תימן עם כולנו. לאן העבירו אתכם מתימן כשבאתם הנה? העבירו אותנו בחשר, מחשד הלך. לא, בארץ. בארץ, פרדסיה. לפרדסיה. עכשיו אתם מבקשים לברר את גורלו של שלום בן יחיה, זאת אומרת הבן שלכם. כן, כן. ששמו היה שלום. כן. והוא נולד בתימן? נולד בדריה. בדרך. בדרך. זאת אומרת, כאשר הגעתם, הוא נרשם בתעודת העולה. נכון. איזה בדרך? בדרך מתימן הנה? הנה, כן. באווירון? בחשד? מה זה בדרך? באווירון? בתעז. נולד בתימן? כן, בתימן. יפה. ולאיזה מחנה העבירו אתכם?
ما تلقى الفرد لسي عميرو وطنو فرد السيارة עכשיו תספרי לנו את המקרה שמתייחס להיעלמותו של שלום. אנחנו הגענו בערב שבת من حاشد הגענו לפרדסיה. אנחנו ירדנו מהאוטובוס, כבר יש לנו אחיות עומדות, אני והגיסתי לקחו את הילדים, ואנחנו בוכים, אנחנו לא רוצים לקחת, להביא להם את הילדים, אמרו לא, אנחנו לקחו אותם את בית התינוקות. לקחו אותם, הלכנו אחריהם, אמרו, הנה הילדים שלכם, בוא, בבוקר תבואו, ביום שבת. אמרתי לה, בסדר, הלכנו לבוכים באוהל, בבוקר הלכנו ישר לילדים. הבן של גיסי כבר בן 9 חודשים, והבן שלי עוד הוא קטן. נשארתי, הייתי כל בוקר הולכת, שלושה פעמים ביום ללכת לניקי אותו. ליום אחד אמרה לי, הלכתי לניקי אותו, אמרה לי האחות, הבית שלך בבית חולים במחנה דלק בפרדסיה, יש מחנה בבית חולים. טוב, הלכתי, הייתי הולכת מהבוקר עד הערב על ידו, מכילה אותו, מניקה אותו וזה. הרופא בא אליי ואומר לי, את יודעת, אנחנו רוצים לתת לך תרופה שהחלב ילך ממך, את לא צריכה להניק אותו. אני לא יודעת, טוב, מה אמרתי, בסדר, מה אני יודעת, מה רוצה ממני. טוב, הלכתי כל יום, כל יום, כל יום, מהבוקר עד הערב אני על ידו. בלי להניק אותו. בלי להניק אותו, רק על ידו יושבת. איך הוא נראה לך? הוא נראה לך בסדר? נראה לי בסדר גמור. בסדר, ליום אחד אומר לי הרופא, את יודעת, אנחנו ניקח את הילד שלך מקום רחוק רחוק. אמרתי לה, למה אמר כך? את מתעייפת. בסדר. מה עשיתי? החלטתי לחטוף אותו. לקחתי אותו ביד שלי, רציתי לחטוף אותו כבר לפני ערב. באו, החזיקנו אותי בחורות, ולקחו את הילד מיד שלי. לקחו אותי במגנדה ושמו אותי בפרדסיה, במחנה. כל הלילה לא ישנתי. בבוקר קמתי ישר ללכת לראות את הילד. אני הגעתי, יש אחות על יד הדלת. אמר לי, גברת, את יכולה ללכת הביתה, הבן שלך מת. איפה אמרו לך את זה? בבית התינוקות. לא, בבית חולים. איזה בית חולים? מחנה דל פרדסיה. פרדסיה, את יכולה ללכת הביתה, הבן שלך מת. אמרתי, מה הוא מת מהערב עד הבוקר? אמרו לי, כן. איפה הוא? קברנו אותו. איפה קברתם אותו? קברנו אותו. את יכולה ללכת הביתה. הלכתי הביתה בוכה. נשארתי בוכה כל הזמן. מחפשים, אומרים, מת. אין. ילד ואין שום דבר. בעלי אמרתי לו, בוא נלך נראה. אמר, תראו לנו את הקבר שלו. אמרו, קברנו אותו, אנחנו לא רוצים לראות. וזהו. הקרפס שלו נשאר עד שנכנסתי לליחיד. למה איך שאני גר עכשיו? לא לקחו לי כרטיס, לא לקחו לי שום דבר, ולא שחיפשו ולא מחקו אותם בכלל. עד שלקחו תעודת עולה, מחקו אותם מהתעודה, זה הסיפור. ועד היום? עד היום לא יודעת איפה הוא. אתם קיבלתם צו גיוס? לא. לא קיבלתי. לא. איזה תעודה אחרת? לא, אין שום תעודה. חירות? אין שום דבר. שם מה מספר תעודת הזהות שלך? היא הייתה הראשונה? הוא, שלום, היה הראשון? לא, שני. שני, מי זה הראשון? השני גם מת בתימן, ילדה. רגע, אבל הוא בא לארץ איתכם. דן. שלום בא לארץ. והשני, הראשון נפטר עוד לפני זה. כן. אומר שהוא צריך להיות תעודת זהות אחרי האמא שלו. כן. מה תעודת הזהות שלך? לא במוצא תקראת, אני לא יודעת. אין לי דרך אם פרחתי. איי. תעודת זהות אם פרחתי.
מה שם בעלך? זה יחיה. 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 כן, הוא נכתב זכרון לברכה. מה שם המשפחה? יוסף. מה שם המשפחה יוסף? עוד הייתי שבחה. אני חושב שאני הייתי אותה, זה רק שחילי את הפרזמן. הנה, הנה. יחיה, יוסף וזהרה. תקילו פה. שם המשפחה שלכם זה יוסף? כן, אבא שלי יוסף. לא, לא, השם המשפחה. מדר, מדר. מדר? מדר, כן. למה אתם לא כותבים? למה לא כתבתם את זה? משפחת של בעלי זה מדר. אבל הסבא שלו... אז מי זה יוסף? יוסף זה הסבא? האבא של בעלך? כן, כן. על שמו. מספר תעודת זהות זה 420-135-7-3. זה של האמא, כן? כן. זה שלה. יש לכם איזה מסמכים של שלום? שום דבר. תודה רבה לך. מי זה עכשיו? שעובי? שעיבי. משה ניסים. מה שמך? מה השם הפרטי שלך? אה? מה השם שלך? אני משה. שעיבי. אנחנו אנחנו שינינו לאחר שנות ה-57 משהו, שינינו את המשפחה מחסן לשעיבי. לא, אבל כשעליתם היה חסן? היה לילד קראו אז, עוד מופיע פה ברשימה. שעליתם, מה? שעלינו חסן, משפחת חסן. כן. ניסים אהרון חסן זה אבא, ו... ואתה אח של ישראל? אני אח של ישראל. ניסים בן אהרון חסן. ישראל בן ניסים חסן. נכון. שכיום שעיבי, אבל אז היה חסן. האבא לא נמצא פה? לא, הוא נפטר. כי אתה כותב, הבקשה היא כאילו מעט ניסים, בן אהרון חסן. כי זה אבא שלי, ניסים אהרון חסן, ואני הבן הגדול. שאני המייסג. אתה שמך משה. כן. משה חסן בעבר, והיום משה שעיבי. היום שעיבי. שעיבי. העד הבא הוא משה שעיבי, בתיק 296/96. ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת. רק אמת. לא אגיד מילה אחת. צריכים להגיד לכל אחד. עכשיו ישראל, כן, היה בנו של ניסים. נכון. בן אהרון חסן אז. נכון. היום שעיבי. נכון. עכשיו ניסים נולד בארץ? ישראל. או ישראל נולד בארץ? נולד, לא, בתימן. בן כמה הוא היה כשעליתם? כשעלינו היה בן 4 חודשים. מתי עליתם? הגענו לארץ בעשירי לתשיעי 49. זה היה ערב ראש השנה. רביעי לתשיעי. עשירי לתשיעי. עשירי לתשיעי. עשירי לתשיעי, כן. מה תעודת הזהות שלך, מר... 0-30-66-796.8. עוד פעם. 0-30-66-796.8.
6-6-7-9-6 הספרה האחרונה 8. ואתה בישראל בא אחריך מיד? לא, יהודה שיבדל חיים טובים. כמה יש? יהודה ומרים ואחר כך ישראל. הוא צריך להיות 9. 6-6-7-9. יש לי את המספר הזו שלו פה. יש לך? אז תגיד לנו מה המספר הזה שלו? לא כתבתם שום דבר פה. אני, זה במחשב הארצי, וזה בפנקס הבוחרים של מדינת ישראל. לאן באתם? לעין שמר? לא, פרדסייה. ושיקנו אתכם באוהלים? בפרדסייה? כן. אני עולה. אז ישראל היה בן 4 חודשים כשעלינו ארצה. כשעלינו, כן. והוא הלך עם המשפחה לאוהלים. כן. באוהלים היום. והוא הגיע כנראה לבית תינוקות? לא, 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 לא. לא הגיע לשום בית תינוקות. ספר לנו. בבקשה, אני מוכן לספר את כל הפרשה החומה הזאת. הגענו לפרדסייה, בפרדסייה נשארנו מערב ראש השנה עד 17 בתמוז. ב-17 בתמוז עברנו למעברת גבעת אל ישיב. זאת אומרת, נשארתם איזה שנה כמעט? כמעט. כן? 9-10 חודשים. כן. והגענו למעברת אל ישיב, גבעת אל ישיב, עמק חפר. בסדר? ומאז... אל ישיב כבר היה מושב אז. עזובתי, זה גבעת אל ישיב. על יד אל ישיב. כן, גבעת אל ישיב. מעברה. מעברה, כן. ושם ישבנו בערך, אם אני לא טועה, איזה 3 שבועות, בערך התחלת אב, והנה ביום אחד בהיר באה אחת שהייתה אחראית, אנחנו היינו מכנים אותה על ארגה, הייתה סולחת, והיא אמרה לנו נפיסה, ואנחנו באנו מהעבודה, אני ואבא. עבדנו אז בבית חירות, במעברות. בן כמה אתה היית? 17 כמעט, שנה לפני גיוס לצה"ל. אני נולדתי ב-16 בניסן תרסד. כן, באה אחות. ואז באה אחות אחראית, אז זה מי אחות או אחראית, אמרה לנו, הילד חולה, תקחו אותו לאלישיב, למרפאה, כי לא היה מרפאה אז באליכין, במעברה, סליחה, מרפאה הייתה סגורה. אנחנו הגענו למרפאה באלישיב, המרפאה סגורה, ולא תאמינו שזאת המילה הכי, הכי מכאיבה לי. האמבולנס מחכה בדלת. מגן דוד. אומר לנו, זה אתם? זה אתם, זה אנחנו. טוב, תעלו. עלינו לאמבולנס, למגן דוד, ונוסעים לבית חולים רמב״ם. כולכם, אתה ואבא. אני ואבא ואמא. ואמא והילד. ברור. כי הילד צמוד לאמא. הגענו לבית חולים רמב״ם, נכנסנו, קיבלו אותנו שם במיון, ואמרו לנו לעלות איתו למחלקה, מחלקת ילדים. עלינו למחלקת ילדים, שמנו אותו, בדקו אותו, אמרו לנו, טוב, אתם יכולים ללכת הביתה. ואני אומר לה, בסדר, נלך הביתה. מתי הביקור? מתי אפשר לבוא לראות? מתי זה? נתנה לנו פתק, שני ורביעי זה היה ביקור. בסדר, נסענו ביום רביעי הראשון, הגענו, הילד בסדר במיטה 10-10. שואלים את האחות מה קורה, אמרו תלכו למשרד. הגענו למשרד, שאלנו אותו מה עם הילד, מה עם חסן ישראל, אומר לא, עוד כמה ימים. ככה מילים. ביום שני השני נסענו, זה הדבר הכואב לי יותר, הגענו לשם, הילד במיטה, הכל בסדר. מה קורה? עוד קצת. בסדר. ביום רביעי נסענו, אנחנו מגיעים למחלקה,
הילד לא נמצא במיטה. תאמינו או לא תאמינו, זאת המילה שלי, ואני לא מפחד רק מבורא עולם. אז אני אומר לאחות, אחות, איפה הילד? היינו פה ביום שני והוא היה במיטה. איך על הילד? מה היא אומרת לנו? תלכו למשרד, זה היה כתובת. בסדר. הלכנו למשרד, אנחנו הגענו, נכנסנו למשרד, אז אבא זכרונו לברכה, אומר לו, איפה הילד? חסן ישראל? אומר, מת לפני כמה ימים. אומר, מה לפני כמה ימים? ביום שני אנחנו היינו. אדוני, הילד מת. אז אבא נכנס לפניקה קצת, התחיל לדפוק על השולחן, אמא הייתה צועקת, ואז הזמינו משטרה. אלוואי והשוטר הזה יבוא ויאמר מה אמרו לו במשרד. אז השוטר אומר, בא המשטרה, שוטר אומר, מה קרה? אז הוא אומר לי, אומר לו, תשמע, הם אומרים לי שהילד שלי מת, אני בסך הכל מבקש את הגופה של הילד, אני אקח אותו ואני אקבור אותו כדי שאני אוכל לשבת שבע מבחינה הלכתית. אם הילד מת, תן לי את הגופה, אני לא מבקש מכם שום דבר, רק את הגופה. לא, אין. השוטר נכנס, לא יודע מה הם דיברו איתו, זה אני לא מוכן להגיד מילה, כי אני לא יודע. אבל תאמינו, השוטר יצא עם דמעות בעיניים. והוא אומר לנו, הוציאו אותנו מהמשרד וסגרו את הדלת. אנחנו המתנו, החשיך הזמן, איפה תלך? ירדנו מהבית חולים, הלכנו לתחנת אגד, נסענו, הגענו לתחנת הישיבה בכפר הרואה, ירדנו, ומשם הלכנו ישר אל האוהל של כבוד הרב סעדי יפת נסובה, זכרונו לברכה. ושאלנו אותו, מה עושים? מה עושים? אז הוא אומר, ראיתם את הגופה? אמרנו לא. קברתם את הגופה? אמרנו לא. אומר, אין על מה לשבת שבע. זה יום רביעי בלילה. אין על מה לשבת שבע, אבל מה? עדיף תלכו להתרחץ. זה כך אמר לנו. בסדר. הלכנו, אמא בוכה, אבא בוכה, אין מה לעשות. זה בעיה. למחרת בבוקר לא הלכנו לעבוד, הלכנו למנהל המעברה. אז קראו לו מרדכי קוסובר. מרדכי? למחרת בבוקר, יום חמישי. הוא הפנה אותנו לתחנת משטרת בית ליד. הלכנו, שאלו מה ששאלו, חקרו מה שחקרו, אם נחזרה תשובה, עד היום הזה אני לא יודע. גיוס לסהל קיבל מכתב, גיוס לסהל, ואפילו אימו עלינו שאם לא נביא אותו, הם יבואו יקחו אותו בלילה ויעצרו אותו. אני רואה שהוא רשום בפנקס הבוחרים. אני אומר לך ברצינות, לא רואה שאני אומר, אני אומר לך מה שנאמר לנו, מה שעשו לנו. ובסוף נסענו, אני ואבא, נסענו ללשכת הגיוס, ואמרנו להם בשתי מילים. תביאו אותו, תקחו אותו לבסור. ומאז ועד היום נותק הקשר. זהו. הם רשומים כבר השם שהוחלף. החדש, כן. וחדש, והוא רשום חסן. חסן, ברור. איפה הניירות? הנה פנקס הבוחרים. מופיע שם? לשתי שנים. מה, כל זה? לא, לא, זה רשימת הבוחרים של כל היישוב. מה? אני מצאתי את זה בתחת חסן. זה מה שישנו? זה מה שיש לכם? אין לכם תעודות נוספות או מסמכים, משהו? לא. זה פנקס בוחרים של פעמיים, אני רואה. אני סתם במקרה עוגר אותם. תשינון וב, תשינון זי. כן. ותשינון שתי הבחירות. טוב, צריך לצלם את הדף הרלוונטי, לא? כן. את הדף שמופיע חסן ישראל. חסן? חסן ישראל. מופיע. 3-0-3-6-7-9-9. המספר הזה הוא אישר. כן, כן. כן, כן. חפש גם בשני את אותו חסן ישראל. הוא מופיע בכולם. צלם, תחולה. זה שאילתה ממשרד הפנים, גם תצלם. מה זה? כן. השאילתה ממשרד הפנים. כן, השני תמצא חטא, חסן. לא, ממשרד הפנים, אבל אין פה כלום. אבל בכל זאת מספר תעודת הזהות. תצלם גם את הדף הזה. זה מה שנתנו לי שם, מהמחשב, שהוא כן מופיע, וזה הכל, לא מוכנים לתת יותר שום דבר אחר.
אתה גר בחבצלת השרון? נכון. לא, לא, לא מופיע. אתם לא התלוננתם. מה? בוועדות הקודמות, אצל שלגי. היינו בראש העין. לא, שלגי לא היינו. לא היינו. לא, לא, לא. וגם לא בוועדה ב-68. אני לא יודע, באו כל מיני אנשים, חקרו ולקחו מסמכים ולקחו ניירות. ולך תדע. צריך לחפש, חסן. כן. תודה רבה לך. בסדר, קודם כל שלום לכם. שלום. יהיו בריאים, יהיה לנו שנה טובה. כל עם ישראל. למה באת אלינו ולא הלכת אל מר משה נחום? שמע, אני... כתבת את המכתב. כן, חכה, חכה. אני, סלח לי, סלח לי. אני, היינו בכל ההפגנות. היינו בראש העין, היינו בית המשפט פה בירושלים. ואני לא ידעתי מזה. חשבתי, אני הייתי אומרת, אני הייתי שולחת מכתבים. אפילו פקס, פקס הייתי שולחת. לא אמרו לי ששינו את המקום. לא אמרו לי. אני שולחתי, איך אומרים? לא, אני סתם אמרתי. כן, תהיה בריא, אני יודעת. אני הייתי בית המשפט, היינו בראש העין 3 פעמים בהפגנות. אז אתה יודע שהוא היה אצלנו גם, הוא היה איתנו בבית המשפט. ואני לא יודעת. איזה בית משפט? פה בירושלים, לא ידעתי איזה שם. פה, היינו... הייתי כמה פעמים. איתו, איתו. משה? כן, איתו, איתו. מתי זה היה? כן, כן, ועד שלגי, כן, כן. כן, כן, כן. טוב, לא משנה. טוב, לא משנה, כן, כן. אני מודה לכם מאוד שקיבלתם אותי, שלא באתי להתעייף עוד פעם. יש לי פה אדם משהו, משהו כבד אותי. את שמך תמר טס? תמר טס. אנחנו היינו בעולם. אז... תיק 306 על 96. 306 על 96. אני מזכיר לך... גברת טס, שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אמת, אני אביא את האמת. כתוב פה שעליתם ארצה בשנת 49, וגרתם במעברה בגבעת חיים. כן, גבעת חיים. מלבולי. ובתאריך 22 לספטמבר, 1951, נולדו לך שני תאומים, בנים. כן. עכשיו תספרי לה... כן, אני אספר לך הכל. אני ילדו לשני תאומים במעברה בשריף. קצת תתרחקי מה... בשריף. אז בשריף, אז... אז בסדר. בשריף, אז ילדתי והכל. באה אמא של בעלי, קראה לאחות, אחות המקומית. לא היה רחוק מהשריף. באה ישר, עטפה את הסטיפלה בי, הכל טוב יפה. אז היא, היה לנו, לא היה לנו חיתולים, לא טיטולים, היה לי סדין בארון, היא לקחה את הסדין חדש, קרעה אותו, חיתלה אותם יפה, נגבה להם יפה ומשהו, אז הזמינה אמבולנס ושלחה אותי לבית ילדות. בית ילדות היה בברנדיס, היו שריפים של האנגלים. כן, הגעתי. מה עם הילדים? הילדים... שהגעתי, כן, את הילדים, כן, היא באה גם איתי. כן, בסדר. אז באו, לקחו את הילדים ממני, האחות הראשית וזה, ובדקו אותם והכל, אמרו בסדר, הגיעו לי חדר, אני זה, ישבתי, אז בצהריים כמה שעות, פתאום היא באה לשאוב ממני חלב, היה לי חלב, משהו, אז הייתי כבר, יש לי חום החלב, באה שאבה ממני חלב, אמרתי, טוב, יאללה, אולי היום רק. טוב, גם בסוריי, זאת אומרת, גם בערב. טוב, אמרתי, אולי, איך אומרים, לא אמרה לי מה קרה. אז למחרה גם אותו דבר. אז אני אומרת לה, אחות, אני רוצה את הילדים. למה את לא מביא לי את הילדים? אמרת, שמיים קטנים.
تاني شو بحالة بس شنو بتقول تروح تمديها شنين بكل حد حد از تو كم يعني شبوع مي دعت شبيراتي اربعه شبوع از بيت ام بيوم بهير عمرت تي دعت ما اتا يوم هلكت بيتها زين يا مرتي صدر قبل لو امر لي تبي تعود لو شو مدبر لو تعود لو شو مدبر ايوم انت هلكت بيتها بلي اي لدين بلي اي لدين خصياتي حوصه أمرتي يا بلا إلادين ما تزويني لي ما شو إلادين أمرها تشمعي إلادين تتلي ما تقول خطة بايتها تبقى بعد كم زمن بس بسيدر تعاميني لي لخبوط خيم لخبوط بيتها مشباك فأقول أفلو نعلايم له هيالي هل أختي عدت حانا يجد بلي نعلايم أفلو له أمرها يشلق تعودة أو ما شو نرشوم خلال عبرتي لي بالرجل قصة لبت إيجد عدينو بمعبرة جعتي للصريف أني حولا بزي شخفتي كما زمن ببايت بصريف أزا حريش أبوع كما لو يدعت كما أني لو زخرت أني لو يدعت عبري تفلي أزا أني أمرت لبع لي أتايديا أحط أمرا مشير كما يامي مني إيش لأنك فرش أبوع ميوتير أني دعت كما لو زخرت بني رأتي لدي نبيه تام يامرالي بني دعتي فو أز هلخنو لا يلانو أوتو كأخا بتقو رك أفلو أخوي طب إجعنو برندس أني محبسات رأت أوتي أني محبسات فأفوش أني زخرت أفوش الحيدر شلي هذي أمرت قبرت قبرت أمرتي مكرة وبعلي لا نخناس مسكين نشار بصاد أمرتي أحوت أحوت أني بكيرة وتقزت أمرت لا دعت زي أمرتي بقتي ليلة دمت أمرت شاني أبو بعد كما زمان أبو ليلى دي أمر جبرت الخياب بيتها ميتوا إلا ما الحبسكم ميتوا ميتوا أزاني أمرتي يسا تفشل يش لسمر مورد أزاني يسا تلبع لي أمرتي زخارية زخارية أمر ما أمرتي أمر ميتوا أمر ريخ ميتوا أبرتي ريلا أترس جني كانيس أمرتي أمر ميتوا ويدعين أني لو يدعي إيه كان سي عسى برقان مش بينا طب ألخنوا بيتا حذرنوا بيتا أحرى كاما زمان لا يدعت كاما حوديش حد شايم لا يدعت كاما أني لو زخري زيت فرشنة حمشي بيبا أزبيتهم أني كبر هيتي بعبودة ألختي لعبودة أحرى كاما حداشي ما يدعت أزباء من شهو نحن والشيم هيا الريشون تيس إيه؟ تيس تايش تيس تيس أزبت عودة شلحنا تعودة لحليف أبدأ لنا تعودة أزبت أم يبوا لنا طاس بنكم تيس عسو طاس أتم يدعم فوق التيس إفو أشخان أشيلي أمره إنيو إنيو ببايت أمر أنت تيس أمره كين قال يشلخ يلن أترسل نحن بأني لو يرشوم تيلن لو زخبر التشيني لو زكر التشيني بأنو اللي يرشوم تيلن إذا شام أترسل بيلو وأباش البعلي هيا حي شمش له ورصي الشام على شام أباش له أمر كين كين أمر تبيلي تتعودة يبيلو تتعودة رجم كل أفراطين أمر توفو حي أز حي بسيد تو أنا حنو نحزور لا أمر له نحزور أنا أخو نعلم لو زوت أمرت له من أوتو زمن لو رأينو لو شمعنو زو زي هينو كما افغانو تاينو بيت المشباط هينو خلاص زي مشاني اترايت الالدين حري الليدا شا افلو بعاين افلو بعاين شلي لو رايتي افلوش تقلي مرتي تريلي افلوش مكتنين اني رسل لقو لو رأيته تام بخلال بخلال لا بصريف رأيتي تأحوط شي نقبلهم أي ما يو كتنين ما يو كولين ما زي لدي ما تيدع ما زي زي بطن هاي تالي هاي حوش بشان يموت بمعبرة لا يدع تيدع ما زي أحوط هاي تأمر تبايتين تصاف جيوس عراكي هاي تأعراكي هاي تأمر اسم الله اسم الله اسم الله تيدع تأعراكي بأمر اسم الله نيدع كل مين أبراخوت شلهم ما زي هاي تأمر ما زي
קיבלתם איזה ניירות לא, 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 מאותו זמן שירשם את זה שבא לסריף שום אופן ופנים שום אופן ופנים מה זה שאת מחזיקה ביד? זה תעודה שלי אפשר לראות? התעודה שלי? הם לא רשומים שם כמובן כלום אפילו תעודה אמרתי לך ומי זה האיש שבא להתעניין? לא מכירים אותו לא מכירים לא מכירים לא מכירים אתם המשכתם לקבל לא קיבלתם תעודות מזון וזה לא לא במעברה היינו כבר עובדים מה כתוב שם? לא רואה למה זה משם לא מופיע לשם כן? עמוד? אז זה תף יוצמח כתוב? תף סמך תף מם זה תם או זה לא תם? תס, תס, תף סמך תף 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 סמך תף פט סמך פט סמך טוב, תודה רבה לך תהיו בריאים, חג שמח שנה טובה נפטר אז מה עשיתם משהו פעלתם משהו לא פעלנו פשוט מאוד אנחנו עלינו לארץ לארץ הקודש כל מה שאמרו לנו קדוש קדוש אמרו מתה מתה אז שאלתם איפה היא קבורה לא שאלנו ולא יודעים וכל פעם שאנחנו מנסים לטפס באיזושהי צורה, מתאכזבים, אז יותר טוב. מה עוד שאני חליתי, יש לי מחלת לב, ואני קשה לי לעמוד בדברים האלה. כל פעם אני נזכר. באיזשהו שלב אתם ניסיתם לברר מה גורלה, אולי במשרד הפנים? לא בררתם? מה שכן בררנו, יש לי פה איזשהו פתק שקיבלנו, שאבא שלי כביכול קבר אותה אתה יכול להביא לנו את זה? זאת אומרת נתנו לו אישור שהוא ילך לקבור אותה יש גם שם עיוות אחד שזה כביכול עלתה עם אונייה זה לא, לא אונייה ולא בטיח ולא שום דבר אנחנו באנו באווירון, כמו שכתוב על כנבי נשארים. אז ידוע לך אם אבא שלך באמת הלך לזהות אותה לפני הקבורה? אבא שלי הוא חולה לב, והוא לא היה מסוגל
لعصود الزياء قبل مكيبا شيمي جام كني سوبلت من محلات لعب أزو جام لورة تل سبرت كل السبور كل زمان شمارت زياء بسوز كموس نحن צריכים לברר עובדות ואי אפשר לפתור סתם ככה ולתת הרצאה על התפארת של עליית תימן ולהתייחס לכל דבר אחר בביטור היינו חוללים יש פה פתק שאתה מסרת שאומר שהמוקז הוא אבי הילדה אסתר זאת אומרת שאביך ביקש את הפתק הזה ככה או שאמרו לו אמרו לו במחלקת הקליטה של הסוכנות שילך לזהות את הילדה ונאמר בו שהוא אבי הילדה שנפטרה אצלכם היום נא לתת לאביה אפשרות לזהות אותה לפני הקבורה והתאריך הוא 19/4/50 אתה יודע אם אביך הלך לזהות אותה? המצב הוא כזה, אם הוא היה מזהה אותה, הוא בטח היה קובר אותה. אני לא מבקש תיאוריות. אם, אני שואל עובדות, הוא זיהה או לא זיהה? הוא הלך לבית חולים לזהות אותה? פה לא כתוב לקבור אותה, כתוב לזהות אותה לפני הקבורה. אני לא חושב שהוא הלך לזהות אותה. אוקיי. מאיזה עוד תעודה יש לך? פה יש לי עוד אחות. יש לי עוד אחות שהיא נקברה ולא יודעים איפה הקבר. מתי? באותו מועד? במועד יותר מאוחר. אמרו לי שזה בירושלים, הלכתי בכל חברה קדישה בירושלים, אין קול ואין עונה, לך תחפש. מי זה? אולי תספר לנו את הסיפור? קודם נגמור עם הסיפור. נגמור את הסיפור הראשון. של אסתר. כן. זה לא שייך לעוד אחות, זה משהו אחר. מי זה אברהם יוסף? אביך? אבא שלי. זה לא שייך לעוד ילדה. זה כאילו הגיע ב-1249. אין לך עוד תעודת עולה או משהו? תעודת עולה בזמן שהיה, עברנו כמה פעמים. תענה לי, לא צריך להתנצל. תענה לי אם יש לך תעודת עולה. אין. לא צריך להתנצל ש... שאין. עכשיו, אין לך גם מספר תעודת זהות של אסתר, נכון? זה יהיה אחרינו. אחרי מי בדיוק? במספר שלה. אחרי מי היא? אחריך? אחרי. אז תן לי את שלך. 4200708. 4200708. עוד שמונה. עוד שמונה. זאת אומרת שהיא צריכה להיות 709, נכון? עכשיו ספר את הסיפור השני. הסיפור השני הייתה קצת רשלנות שאנחנו מבינים אותה עכשיו. מה, תספר קודם מה היה? אנחנו גרנו במושב, בתעוז. באיזה שנה זה היה? שם כתוב לתאריך. לא כתוב שום דבר. זה לא נוגע בכלל לעוד מקרה. אם אתה לא רוצה להתייחס לזה, אל תתייחס לזה, אני רוצה לדעת. באיזה שנה זה קרה? אתה אומר כתוב שם, לא כתוב. בסדר, זה ב-52 משהו כזה. אז מה היה שם? גרנו במושב, ובמושב אז בזמנים לא היו עוד אוטובוסים, לא היה דברים האלה, ולא היה מגן דוד ולא מד"א. אז מתוך רשלנות, עד שהגיעו ועד שזה, היא נפטרה בינתיים. בבית. אצלכם בבית. בבית. ואז לקחו אותה ואמרו שהם קברו אותה בירושלים. אבל מכיוון שאנחנו לא יודעים, לא קבר ולא זה, ויש בעיה. אבל זה שהיא נפטרה אתם יודעים. נפטרה כן. טוב, אנחנו מתעסקים עם ילדים שנעלמו. נו, שתבוא עליכם ברכה ותפתרו את הבעיה פעם לתמיד. את המעוקה הזו, אתם מבורכים, אתם עוסקים בעבודת הקודש, תאמינו לי שכל לב ולב בישראל לא שקט עם זה. הילדה הייתה בת 7. נכון. ואתה מתאר אותה ילדה יפה ושערות כאלה וכאלה. אפשר להגיד שהיא הייתה אשכנזיה. אז זה טוב בשבילכם או לא? מצוין, מצוין.
يعني حسن ما أفضل الناس وهي مشكلة زيادة. אז מעניין אותי לדעת, אתם, אם, בוודאי שכל הדבר הזה פגע בכם מאוד, אתם לא נתקלתם אף פעם במישהו שראה אותה מהידידים שלכם, או אתם בעצמכם ראיתם אותה עוברת באוטובוס או משהו כזה? לא ראיתם אותה. אני יצאתי לארבע וחצי חודשים באמריקה וחרשתי את אמריקה למצוא משהו, איזה סימן, לא מצאתי. הייתה לך סיבה מדוע שנסעת לאמריקה לחפש דווקא? בתקווה. כי כל הזמן חיינו על תקווה וחיים על תקווה. אתם ישבתם שבעה על אסתר? ברור. ישבו. תודה רבה לך. אני רק מקווה מהוועדה הזו שבאמת תפתור את הבעיה הזו פעם ולתמיד, כי הגיע הזמן. תודה רבה לך. זאת הגברת שמעה מנג'ם? כן. בעניין הבת אסתר? כן. אבל אני מבין שעכשיו אתם שיניתם את השם ואת שושנה כוכבי? כן. ובעלך זכריה כוכבי? כן, זכריה כוכבי. אז הבת צריכה להיות אסתר... מנג'ם. מנג'ם. כן. היא נשארה מנג'ם. אסתר מנג'ם. עכשיו, גברת כוכבי, כן. תספרי לנו, אתם עולים מתימן? כן. באיזה שנה? 49. 49. והמדובר בתיק 294 על 96. ו... אני מזכיר לך שאת צריכה להגיד לנו את האמת, את כל האמת ורק את האמת. שעליתם מתימן ב-49, לאיזה מחנה הפנו אתכם? מחנה בית. איזה? איפה? עין שמה? או ראש העין. ראש העין. הבת אסתר נולדה בתימן? לא. נולדה לא אוהב. זאת אומרת... אני נכנסתי בהיריון, אחרי הבן שלי שחר. כן. היא הייתה שנייה ברשימת הילדים. כן, זה הראשון, הבחור והיא אחר. אז היא נולדה באוהל בראש העין? כן, בזמן השלג. והעבירו אותך אחר כך לבית חולים? כן, באה אחות להגחתה לבית תינוגות. לא לבית חולים? לא. זאת אומרת, את ילדת באוהל ולא קיבלת שום טיפול אחרי הלידה? שום דבר, בריאים וחזק. ואת הילדה לקחו לבית תינוקות? כן, היא באה לאחות ואמרת לי חבל על הילדה יפה, את מותעלש באוהל. אנחנו לוקחים אותה לבית תינוקות. ואנתי תובעי יום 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 תביא לה אוכל. את יכלת ללכת להעניק אותה תכף אחרי הלידה? כן. כל יום שלוש פעמים? שלושה פעמים ביום. מהאוהל לבית התינוקות? כן.
كم زمان عسيت تزاي؟ أولي أرخ 3 חודשים. 3 חודשים هي هيدا ببيت التينوكوت. كان. ואחר כך, אחרי בערך 3 חודשים... אחר כך אני הלכתי... קרה מה? בערב נתנתי לה אוכל, משחקת, יפה. ישנה הזה, חכיתי למה כבר ישנה, הלכתי על אוכל. בבוקר אני באה, המטרק. המיטה הייתה ריקה? כן. אז אני אומרת לאחות, איפה הבת שלי? אין לי במיטה. היא אמרת לי, תשמעי, אני אגיד לך את האמת, הילדה שלך קיבלת חום גבוע בלילה ומתה. אמרתי, מה זה מתה? אני הייתי בערב אצלה, אין לה כלום. אמרה, מתה. אני לא רוצה להאמין, תלכי למשרד. לאיזה משרד? משרד היה על היד בתינו, עוד כך. הלכת למשרד? הלכתי, אני שואלת שמה, אז הוא אמר לי אחת, ככה בצורה תימנית כזה, הוא אמר לי, תשמעי מותג, אני לא אלחידית, אני רואה כמה בחורות ואוכלת על הילדים שלהם, היא כבר מתה בלילה, וגברנו אותה בלילה, אמרתי, אין דבר כזה, אני לא עשה אבל, אם אני לא רואה את הגופה, אני לא עשה אבל מותק, הילדה שלי חיה. אמרתי, לא מאמין, לא מאמין. הוא אמר לך, איפה קברו אותה בלילה? הוא אמר, אנחנו גברו אותה בפתח תקווה. הוא אמר לי. פתח תקווה. כן, היא גם מופיעה בשלבי. את בבת, לא, לא בשלבי, היא מופיעה לפי ברבן. שנפטרה בהדסה ראש העין, אמא שלי סיפרה, ב-19 בשני, נקבלה בפתח תקווה בסיפור. והיה ששבת או שישי, היה יום שבת או יום שישי, שאמרו לך שהיא נעלמה? לא זוכר. לא זוכר. לא זוכר. יש פה הפרש של יום חיים. אתם... אם אמרו לכם שהיא נקברה בפתח תקווה, כן. הלכתם אי פעם? לא, היינו סגורים במחנה, אסור לנו לצאת. סגור על מחנה סביב. מעין, מראש העין אסור היה לצאת? כן. הבעל שלך עבד אז? עבד כמה זמן במחצבה אז. מחצבה? במחצבה. אז הוא כן יכול היה לצאת? לא, לא נתנו לה לעשות. המחצבה הייתה בתוך המחנה? כן, הייתה סביב, כן. היה גדר. אבל מאז עד היום לא הלכתם לבדוק בבית הקברות? אנחנו לא הלכנו, אמרתי לך, היה לנו על מחנה סביב. לא, אבל עכשיו, במשך כל השנים, לא הלכתם? עכשיו הבן שלי הלך. או אמרו לה מסו כלום. הוא אמר שהוא רוצה להוסיף כמה. בסדר. אז הסתדרנו מראש העין לליחין, לליישיב, מן הליישיב למעברה, מן המעברה לשקול. ברור. אבל תגידי, בבית התינוקות, הילדה הייתה 3 חודשים. כן. ואת הלכת 3 פעמים ביום. كنت لك كل يوم بتقوم بالبوكر بعد هيو نوطنين لك ليكنس لكحت اوتا مع ميتا بشביל لينيك نכון؟ كان كان بتقوم ميتا ركا و باوتو زمان لو امروا شوم دبر ما هيتا لا راك شوم دبر لا امرا جبل حام جبوا بالليله ميتا وجبروا اوتا بالليله باوتا ليله אמרתי לה, תראי לי את הגופה. אני לא מאמינה, הילדה שלי מתה. אבל את, כשראית אותה בפעם האחרונה, זאת אומרת, בלילה, לפני הבוקר שהמיטה הייתה... כן, בערב. איך ראית אותה? בסדר, נתנתי לה אוכל, שתית, משחקת, אלא הכל בסדר. הכל בסדר. לא היה חום. לא היה לה חום. עכשיו...
את זוכרת מי היה במשרד שאמר לך? לא. אמרת שהוא היה תימני. היה ככה, אני תימני. ככה, מתאר אותי ככה. כמה תימני כזה. תגידי, תגידי לי. הוא אמר לך, תלכי, תראי, יש עוד כמה... הוא אמר אני לא לחידה. כן. תראי לא... כמה בחורת בוחות. זה הילדים שלהם מתו. איפה תראי? הוא הראה לך ביד? כן, כן. מה? היה עמדו? הרבה בחורות אסלי בחורות. היו בחוץ אצלך? היו הרבה אסלי בחורות. בחורות. ואת דיברת עם הנשים האלה שהיו בחורות? אמרן הלכה על ילדים שלהם. הם סיפרן לי, הילדים שלהם, על מה אמרו לי, אמרו להם. הבחורות סיפרו לך את אותו הסיפור ש... שהיה לך. זאת כן. אומרת, באו בלילה, הניקו, ובבוקר עוד, אמרו... אותה דבר, אותה דבר. אמרתי להן, אמרן אותה דבר כמו הבת שלך. אף אחד מכולם, גם את לא, לא ראיתם שלקחו גופות בבוקר ההוא... בשום אופן. לקבור אותם. שום אופן. לא ראיתם... הם אמרו, היא אמרת לי על אחת, גברו אותם בלילה. גם כן האיש הזה אמר לי. אף אחד... והלכנו, אמרו, גברו אותם בלילה. ש... אף אחד שפגשתם במחנה לא אמר... שום דבר. ראינו... רגע. לא, לא אמר לך, ראינו בלילה היה פה אמבולנס ו... בבית התינוקות, לא אמר אף אחד. אף אחד לא אמר. אף אחד לא שמע מהאחיות בבית התינוקות לאן לקחו אותם לקבור אותם? הוא אמר לי במשרד, זה האיש. אמר לי, הם גברו אותם בלילה, מפתח תגועה. אבל האיש במשרד אמר לך גם שאת לא היחידה, נכון? גל, יש, ימה, אני אמרתי לה, אני הילדה שלי למתה. אני לא עשה אבל בכלל. אנתו לא תראו לי את הגופה, אני לא עשה אבל. הילדה שלי חיה ואני הייתי בערב אסלה, אני לא אכלו. לא חן, לא אכלו. אבל נדמה לי... אז הוא אמר לי, תשאלי את הבחורת הזה. איפה הילדים שלהם? מתו כמה הילדה שלך מתה. אז גר... דיברת עם האימהות האחרות? כן, אמא, בחורת העין על ידי כולם בוחות. וכולם גם כן הילדים מתו כן. בלילה? כן. באותו לילה? באותו כל לילה. כל הילדים מתו? או כל... היו כאלה שמתו מקודם? העין הגיע חמש או שש בחורת העין על ידי. לא, לא, שמע. בסדר, היו חמש-שש בחורות שבחו כן. על הילדים שלהם. כן. כל הילדים שלהם נעלמו באותו לילה? באותו לילה. את הכרת אותם קודם? הם היו גם כן מאותו בית תינוקות? לא. זה היה בתינוקות. רק שתי מוטות, שתי מוטות, רק בכל חדר. שתי מיטות. לכן הם מפוזרים על חדרים. הילדה לא לקחו אותה לבית חולים בראש העין? לא. בהדסה? לא. זאת אומרת, הכל קרה בבית התינוקות? כן. לא, את יודעת שהיה שם גם בית חולים בראש העין? לא יודע. אז תזכרי אם זה היה בבית החולים או בבית התינוקות? בית התינוקות. לא הלכתי לבית חולים, לא בגרתי לבית חולים. אני הבנתי. אתם קיבלתם צו גיוס אחרי זה? לא. או איזה שהם מכתבים מהממשלה? לא, הזמינו אותנו ללוועדה בתל אביב, בלכנס. כן, זה אנחנו. אז הלכנו שם כולנו, יש לו מהילדים הנעדרים. הגענו לשם. אז אמרו לנו, ברבחת, הוא שאל אותנו, אמרת שמעו רבותיי, אני אדאג לילדים הנעדרים, אני לא רוצה יהיו ממזרים בארץ, ואני אדע כל בן וכל בת של מי. לגר, אנתו צריכים תתרמו לי כסף, אני צריך לשלוח גבוסה לחוסה לארץ, וגבוסה ללמוסדים פה, ויחבסו את הילדים. אמרנו, מסדר, תרמנו והלכנו הביתה. ילزنا كما ولا ايش انا
ماذا كبر المشطرة بقى دي تشعل على بيت شلانه لفني شنة؟ ככה, בערך לפני שנה. שנה אחרי, לא? אחרה, מה? הכנס הזה. כן, אחרה מה זה. אז הוא בא על משטרה, שאלה, נכון, יש לכם ילדה נעדרת? אמרתי לה כן. אמר, יש לך תעודת עולה? אמרתי לה כן. גל תכנסי, תביא לנו את התעודה. נכנסתי, נתנתי לו את התעודה, אמרו, אנחנו נחפש לך בת. וזהו, עכשיו את עודה נמצאה אסלם, למה עשינה כולו? וזהו. אחר כך חזרה המשטרה עוד פעם. נתנת לי את עודה תפטירה, גלו, אנחנו חיפשנו לך הבת, הבת נפטרה, וזה את עודה תפטירה. וזהו. יש לכם את עודה תפטירה? כן. אז בואו אולי... טוב, תודה רבה לך, הבן שלך יראה. תודה, תודה, תהיה. מה שמו הבן? שלמה. מה שמך? מה שמך? שחר כוכבי. ואתה יותר גדול מאסתר, כן? כן, אני יותר גדול בשנתיים. אתה נכון? כן. משלים את העדות הבן שחר כוכבי שחר אתה רוצה להוסיף פרטים כן אני רוצה להוסיף פרטים פשוט אני אחרי שכבר אחרי הצבא בעצם אז אמא התחילה לספר לי אחרי כל הוועדות שקמו וכל ה... אז אני התקשרתי עם מישהו בשם ישראל גרמה. לא יודע אם שמעתם עליו, אבל גם הוא הייתה לו איזה אחות. ואז החלטנו לעשות משהו. ניגשנו לכל מיני אנשים שהם זה, והתחלנו לחקור. אני התחלתי לחקור בנסיבות אחותי. על פי הסיפורים של ההורים שסיפרו לי והוא חקר במצב אחר לגבי אחותו אני הגעתי לזה, לא זוכר כבר את החוקר הזה אבל אני, לקחנו צילומים ולקחנו הכל ואני ניגשתי לבית העלמין בבית פתח תקווה ולפי הסימון שלהם שאמרו אני יודע מה שם ופה אני הולך למקום ואני שואל את ה... אני שואל את ה... זה אחראי על בית עלמין שם. אני באתי כך וכך, במקרה של כך וכך, ואומר לי, כן, בוא אני אראה לך. אנחנו ניגשים למקום, ואומר לי פה, כאשר פה היה רק קוצים, לא היה שום אבן, לא כלום. אמרתי לו, תשמע, אני מוכן לחפור, אני רוצה לחפור ולראות. אני אמר לי, תחפור. חפרתי, לא מגלה כלום. כביכול צילמנו את כל השטח שם, היום כביכול כבר עשו מצבות של 2 קילומטר, אבל פה במקום הזה, איפה שהוא אמר, הכל היה קוצים, זה היה הסיפור, ואני יכול להראות לכם פה. אני רוצה לשאול, אתה ראית שהוא חיפש בספרים ומצא את השם של אחותך, ולפי זה הוא הצביע על המקום? לא, אני אמרתי לו, אני אמרתי לו, איפה אסתר מנג'ים? אמרו לי שהיא קבורה פה, ואני רוצה לראות איפה היא. הוא בא בלי לפתוח שום ספר, אני לא יודע. אז הוא אומר לי פה, זה המקום. אחר כך, אחרי שאנחנו חברנו פה, הוא ניגש לספר, אנחנו מחפשים את הספר משנת 48, 40, לפני זה, לא מוצאים כלום. לאחר זה 3-4 חודשים אנחנו ניגשים עוד פעם, אני והחבר הזה, וכבר רשום בעת שמה את השם שלה. בספר? בספר. אז אמרנו איך זה, לא הראית לנו לפני זה, חיפשנו אני ואתה, ולא ראינו כלום. ופתאום היום כבר רשום בספר. וזה היה באותו מקום שהוא... באותו מקום, כן. הצילמנו את כל הזה, הנה הצילום הזה פה. זה הייתה... איזה עיתון זה?
העיתון של... לפני שנים, עשר שנים, חמש עשרה. כשהלכת בפעם הראשונה ואמרת אסתר מנג'ם, אמרת שהוא לא הסתכל בשום ספר. שום ספר הוא לא התקשר. ורק הלך לאיזשהו... והוא אמר, הנה היא פה. אמרת לו... איך אתה יודע? שאלתי אותו. לא, לא. אבל אמרת לו, תראה, זאת ילדה מעולי תימן שנפטרה בראש העין. מובן, אמרת לו את כל זה. אמרתי לו הכל, בטח. ואז הוא הביא אותך לאיזשהו... הוא הביא אותי למקום, אומר לי, הנה זה פה. אמרתי, אני אחפור. רוצה לראות, באמת עם זה. אני חופר אין כלום. עד איזה עומק חפרת? 60, 70. בית האדמה כבר עבה מאז כמה. הוא נתן לך לחפור בלי בעיות? הוא נתן לך איש... נתן לי אז לחפור שם. וחפרתי, אין שום דבר. זה היה לפני בערך 20 שנה. מאז שיצא העיתון הזה בערך. הנה התאריך שם, אני לא זוכר את התאריך בדיוק. איזה תאריך? ואז גוללתי את הסיפור הזה. בפברואר 85. אבל אני רואה שבסיפור הזה יש גם איזה קטע שאתה ראיתי אותה במצב ש לא יודע. זיהית איזה עורכת דין ואמרת שזאת אחותך. כן, זוהי. למרות שאת אחותך אתה לא הכרת. לא הכרתי. אז רק מפני שהיא דומה לאמא? היא דומה לאמא טיפת מים, עם נמשים, עם מה שאת רוצה. הנקודה שיש בה, הנקודה היא הפס שיש בה, הפס שיש לה שם. אותו דבר. אני קודם כל, זה התרחש במצב כאילו נס כזה. אני כל הזמן אמרתי, הלוואי ואני אמצא אותה פעם. אז יום אחד נקלעתי לבית משפט, ולא רציתי לצאת. אמרתי, אני לא יוצא, אני אעלה לשמוע משפטים. היה לי אותו יום כזה, משהו נכנס בי שלא, לא היה לי מצב רוח כזה. אמרתי, אני אעלה לשמוע משפטים. אני אעלה לשמוע משפטים, ואני אומר, זה... טוב, תראה, אני אשב במקומך. אני יושב ככה, והיא מייצגת מישהו מימית. ואני מסתכל עליה, עיניי לא נמוגה ממנה. תמיד הסתכלתי עליה. ואז אני אומר לתדמתי, אלוהים ישמור, מה קורה פה? ואז, ועוד פעם ועוד פעם, חידדתי את העין ככה חזק, שאני אוכל לראות מה קורה פה. ואז אני רואה ש... כי אמא שלי לוקח אותה ומדמה אותה לידי, ואני מסתכל עליה, ואני רואה הכל פנים לחיים, הפס, נמשים פה היה קצת, בגלימה קצת היה פתוח פה, ואני רואה פה, ואני אומר, אלוהים ישמור, מה קורה היום? אולי היום הזה, זה, מה שקרה לי זה כאילו הפגיש אותי איתה. וכל הזמן אמרתי באמת, אם הקדוש ברוך הוא פעם ייתן לי לפגוש אותה, והנה זה היה מזל, אולי אותו היום, ואני רואה אותה לנגד עיניי. אני יצאתי, לא יכולתי לזה, יצאתי החוצה וביקשתי מהשוטר של הזה, אמרתי לו, בהפסקה, תעשה לי טובה, תשאל אותה בת כמה היא. והגיל שלה, אמרתי לו, תשמע, אני 37, היא צריכה להיות 35. והוא בא ואומר לי, שחר, הגיל שלה, בדיוק מה שאמרת. אז אצלי אדם רתח, אני עישנתי אז בזמנים ההם, עישנתי. לקחתי סיגריה אחרי סיגריה, לא חשוב מה. והוא, אז אמרתי לו, תדע מה, לך תגיד לה שאני חושב שיש בינינו איזושהי קרבה. אז היא באה אליי ומסתכלת ואומרת לי, מה הבעיה? אני הסברתי לה, עצמי, הייתה לנו אחות, אחותי, שנעלמה וכך וכך, שאמרו לנו שהיא מתה וזה וזה וזה, ואני רואה שאת בדמיון, שאלה דומה לאמא שלי טיפת מים, ואני חושב שזו את. אז היא לקחה אותי הצידה, והיא אומרת לי, תשמע, וזה ככה היה, ונולד לי בן עם כתמי לידה, שלא נדיר, נדיר, אצל האשכנזים לא, אין כתמי לידה כאשר אצל עדות המזרח. וכל הזמן היו אומרים לה, תימניה, היא סיפרה לי את זה, אז אמרתי, נו, הנה הגעתי כבר למצב שקודם כל היא בת מאומצת. לפי היא הסיפור... היא אמרה את זה? היא לא אמרה שהיא בת מומצת. אז מאיפה אתה לא... יודע ש... אני כבר... כשהיא התחילה לספר לי שהיא עם כתמי לידה וזה, שאמרו לה שזה נדיר, לא נדיר אצל האשכנזים, זה נדיר אצל עדות המזרח. אז מה זה... שמה, אתה יודע? להיום? מה היום? מה, איך קוראים לה? איך קראו, אסתר, קראו אסתר. לה? לעורכת הדין הזאת. עורכת הדין, איך קוראים לה? אני, זה אני לא רוצה להגיד. לא רוצה להגיד? זה אני, עד שאני לא יודע בטוח, אחרי הוועדה אני לא... אני לא מוכן להיות
אני בטוח בעצמי זוהי. אז איך אנחנו נדע? נשב בבית המשפט בתל אביב יום אחרי יום עד שנגלה מישהי שדומה? לא, זה צריך לבדוק. אני לא יודע איך אתם בודקים את זה, אבל אני צריך גם אתם הבודקים, אתם צריכים לדעת מה, איפה העניין. אני לא רוצה, היא ביקשה ממך שתגיד? כן, אני לא רוצה לזה. אני שואל, היא ביקשה שלא תגיד? אם היא ביקשה, לא ביקשה כלום. אבל אני, לא, אני מצא, אני מזה לא... אז אולי תכתוב את השם שלה על דף נייר, מבלי להגיד אותו במיקרופון. ומה יהיה? כדי שאנחנו נוכל לחקור. איך אתה רוצה שנגיע לאחותך? בבקשה, אתה רוצה את השם? כן. בוודאי, מה... לא, לא, יש לי, יש לי. יש לי את זה. הנה, שיכתוב פה את השם שלה. מבלי להגיד במיקרופון שנדע. הלכתי ואז ביקשתי ממנה לעשות בדיקה. ממי? מהעורך הדין? כן, והיא באה ברצון, כי היא הייתה איתנו לכל אורך הדרך. היא עשתה בדיקה? היא עשתה איתנו בדיקה. נו, ומה יצא? סליחה, חכי, אני... תרשום מתן 94. ונעשתה בדיקה על ידי גברת רות צוקר, דוטש, אני יודע, צוקר אולי, המעבדה להימונוטולוגיה. על איפה, באיזה מקום? בהדסה בירושלים. טוב, תראה לנו את זה בבקשה. פרופסור נלקלן, פרופסור, אז עלה לי 6,000. נו, ומה התוצאות? שקל. התוצאות נתנו לנו, תראה, אני כבר לפי ה... ביקשה את זה בסודי סודיות. לנו לא אמרו כלום. לנו אמרו שזה לא נכון. במכתב אמרו לנו שזה לא נכון. אני באתי ואמרתי לה, תשמעי, אני לא מאמין שיגלו דבר כזה. ואם יצטרכו לגלות דבר כזה, אז יצטרכו לגלות עוד עשרות ילדים שנעלמו בצורה הזו. כשאני אמרתי לו... הפתק הזה שהודיעו לו שזה... לא, לא, חכה רגע, אין לי את הפתק הזה, חכה שנייה. הוא עשה בדיקה של הכסף. הנה. ואז הפרופסור אמר לי, אני את הראש שלו, הבנתי שהבדיקה לא תצא חיובית. שזה ילדי תימן. אז מה אתה חושב ש... ואני חושב ש... אני חושב שמאה אחוז זה היא. אתה, לא, אתה חושב שהבדיקה... הבדיקה שקרית. שקרית. כן. זה דעתי. כן. אנחנו שומעים פה את הדברים שלך. זכאי לדעתך. ומה עשיתם אחרי זה? היינו עוד ביחסים קצת. זאת אומרת, הלכנו לשמחות שלה, באה לשמחות שלנו. באיזשהו מקום זה נקטע, וכנראה אולי ההורים המאמצים של היום איתה, אני יודע אם זה מבחינת רכוש, אם זה מבחינת ירושה, אז המעמד שלנו היה יותר נמוך, שלה יותר גבוה. אבל היא לא אמרה שהיא מאומצת. היא לא אמרה לי שהיא מאומצת. לא, אני לא אמרתי את זה. לא אמרתי שלא, אני זה. אבל כמה שהיא אמרה לי, שהרבה היו אומרים לה, תימניה ולא אשכנזיה. הרבה במונית שהייתה עולה, היא אומרת, את תימניה? כל הזמן היו אומרים לה, את תימניה? לא הייתם אומרים. צלם לנו את זה. גם את זה. זהו, תודה רבה. רק רגע, מהצד השני. אתה רוצה את זה בחזרה? כן, כן, הוא רק יצלם ויחזיר. טוב, מי התיק הבא? אוקיי, תודה. טוב. תיתן לה מזכיר. הכל, שיצלם, נדע. העד הבא הוא מר סעיד קורש.
כאן בתיק 293/96, ואני מזכיר לך מר קורש שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. שמך סעיד וגודל שם הבת סעדה? לא, הבת יעל. אז פה כתוב סעדיה אולי. עכשיו אתה אולי קורא לעצמך סעדיה? אני עכשיו קורש סעדיה. קורש סעד. קודם הייתי קורש סעיד. בסדר, זה מה שרציתי. הבת יעל. כן. אתה עלית ארצה בסוף שנת 1949, והגעת למחנה בית בעין שמר. נכון. והילדה יעל נולדה באוהל במחנה העולים עין שמר. עין שמר בית. עין שמר בית. כן. עכשיו אם אתה רוצה לומר לנו את פרטי המקרה לפי זיכרונך, הגענו באווירון מחנה עין שמר בית. אשתי בערך איזה חודש, חודש וחצי נולדה. איך? הולידה את הבת הזאת יעל. כן. באוהל. לקחו אותה לבית תינוקות. לא, לקחו את אשתי לחדרה. לבית חולים שילדה. ילדה באוהל. ולקחו אותה באותו זמן גם לחדרה. עם התינוקת. החזירו אותה לבית תינוקות הילדה ואשר האוהל. שאני. ישבה כמה זמן, אני לא זוכר, חודש, חודשיים, שלושה, אני לא זוכר בדיוק את הזמן הזה, שהייתה הולכת להניג אותה בתינוקות. אחרי כמה זמן אשתי הלכה, אמרו הילדה לקחו אותה לבית חולים. למה? אמרו שהיא חולה. אז לקחו אותה לבית חולים, שאלתי את המנהל, אני לא זוכר אם זה המנהל או זה אחראי משהו, איפה הבת שלי? אומר לקחו אותה ייתכן לרמב״ם. אחרי חודשיים, חודש, הלכנו לרמב״ם. מגיעים לרמב״ם, אמרו כבר לקחו אותה לבית הבראה בשפת. חזרתי בחזרה למחנה. שאלתי אותה, ילדה לא ברמב״ם. אומר כן, רשום לנו שלקחו אותה לבית חולי, לא בית חולים, להבראה בשפת, בית הבראה. אותו זמן אצלנו לא ידענו הבראה. אנחנו אותו זמן לא ידעים עברית טוב. אצלנו הבראה, רק מישהו מת עושים הבראה אחרי זה. אבל אמרתי, איך הבראה? אמרו, למה שתברי שם? נסעתי עם אשתי עד שם בצפת, מגיע שם למקום, שאלתי עליה, הביאו אותה ואמרו, זאת הבת שלך. אז אני רואה את הילדה מחייכת בסרט על ידה, על היד שלה. סרט היה יעל גדיש. שאלתי את האחות, למה עשיתם יעל גדיש? וזה יעל קורש. אומרת, שמע, השם נמחק, אנחנו נסדר את זה, לא חשוב. ראינו אותה, ביקרנו אותה, שאלו אותי, זה הילדה שלך? אני הייתי נראה ילד קטן. אמרתי, כן. ואימא, אמרתי, זאת אימא. אני זוכר אותו זמן, האחות יסעה, בחזרה עם כמה אחיות באו איתה. היו רואים אותנו שוחקים. אני הבנתי שהשוחק הזה, כאילו אני ילד קטן, ויש לי כבר ילדה. אני התביישתי. הסתכלתי רק פעם ככה, ויותר לא רציתי לדבר הרבה. כי הבנתי שהדיבור הזה עליי שיש לי כבר ילדה ואני נראה עוד ילד. טוב, ביקרנו אותה, חזרנו הביתה. בן כמה היית? אני הייתי בן, נרשמתי בן 25. נרשמתי, אני לא אדבר כמה הייתי בדיוק. אתה לא יודע כמה. בדיוק לא, אבל נרשמתי 25. ככה לפי התור. ולמראה נראית כמו ילד. כן, הייתי נראה כילד. אז חזרנו הביתה, כבר אנחנו לא בעין שומר. כבר הביאו אותנו כבר לאבו שושה, זה קוראים לו גרן ישע אבו שושה.
ישבנו איזה שבוע ימים, לא יותר. אשתי אמרה, את שמע, אני רוצה עוד לא לחדבי את הילדה. הילדה כבר בריאה, אתה ראית אותה? אמרתי, כן. אמרתי, בוא נלך להביא אותה. הלכנו לשם, אני מגיע לאותו מקום. איפה הילדה? היא באה ואומרה לי, מתה. אמרתי, איך זה מתה? איך זה? היא אמרה, מתה, חלס. חושב שאני לא יודע את המילה העברית. אמרתי, מתה, איפה מתה, איפה? מתה, איפה? אמרה, מתה. אמרתי, לא, מתה, אני מבין, מתה. אבל איפה מתה? אמרה, מתה, מתה, חלס, מתה. אני לא מבין את זה, איך לעשות? אני אומר, מתה, אני מראה לה ככה, רוצה ללאות. מתה. אמרה, מתה, חלס, חלס, חלס. אז מתה, מתה, אני יודע מה לעשות. אשתי בכתה אותו רגע, וחזרנו הביתה. לא דיברנו יותר, לא כלום, לא ידענו מה, מתה. חזרתי, הלכתי, אמרתי, אני אלך לעין שומר, לשאול את האיש את זה, יגיד לי את האמת, איך זה מתה, איפה הגבר, מה עסק? לא ראיתי אף אחד, היות ואנחנו היינו במעברה, חזרנו, לא ראיתי אותו מהאנשים שהיו מטפלים בנו, שיגידו לי, לא ידעתי, הסתובבתי, לא ידעתי עם מי לדבר. אמרתי, אין מה לעשות, חזרתי הביתה. היא הייתה הבת הראשונה שלכם? הבת הראשונה. אתה ראית בצפת עוד ילדים? לא, הם הסיעו אותה עד הדלת. לא נתנו לך להיכנס. לא נתנו להיכנס. עד הדלת יסר. למה אני זוכר את זה שזה ככה? כל החיות באו מסתכלות מהחלון, יראו אותי, אני הבנתי את זה. ואני הייתי מתבייש את האמת, שראיתי שהן מדברות עליי, רציתי בעוד דברים לדבר, אבל כשחזרתי ואמרה היא מתה, לא התביישתי, אמרתי, מתה, ואני לא עושה, מתה, איפה? מתה, חלס. אמרתי, אני מבין, מתה, מתה, אבל מה? אמרה, מתה, חלס. ככה היית אומרת. תגיד, מר סעדיה, אתה יכול לתאר בצפת איזה מקום זה היה? בתוך העיר, בית נמוך, בית גבוה? כן, נכון. לא, אני לא יודע. אני אגיד לך את זה. אני זוכר, ירדנו ירידה. בתוך העיר? בתוך העיר, ירידה כזאת. והיו שלוש מדרגות. כן. כשאני, למה? כי אני הייתי על יד קיר, אני זוכר עד היום, לקיר, והיא מראה לי שכמו מהחלון משם, את הילדה, התקרבה קצת. וראיתי אותם שהן נכנסות לדלת, כל האחיות מסתכלות. בקומה הראשונה? קומה ראשונה, כן. הייתה עוד קומה למעלה? אם אתה זוכר? לא שמתי. זה לא שמתי. אתה ידעת לקרוא אז? ידעתי לקרוא, כן. ראית איזה שלט שכתוב ויצו? לא. אני שאלתי רק על בית חולים שאמרו לי ככה אותו זמן, אז שהגעתי למקום. כן, עכשיו, האם אמרו לך באותו בית שראית את הילדה, האם אמרו לך מאיפה היא באה? האם אמרו לך שהיא באה מבית חולים רמב״ם? לא, לא אמרו לי. איך? לא אמרו לי, כלום אומר, רק אמרה ככה, מתה חלץ, אמרתי איפה. אז תזכיר לנו, איפה אמרו לך שהיא בצפת? באיזה מקום? ברמב״ם, לא? לא, אמרו לי בחנה עין שומר. בעין שמר. בעין שמר. כי היה סבא, היו מישהו מתרגם שמדבר לי בדיוק ככה, מה איפה זה. וזה היה ממש אחרי הלידה. לא, לא אחרי הלידה. חודשיים. איזה חודשיים? כן. חודשיים הניגה אותה. כן. ואחרי זה הייתה בבית חולים. אמרו ברמב״ם, הלכנו לרמב״ם, חזרנו, אחר כך אמרו בשפת... שפת. בזה, בבית הבראה. בית הבראה. המסב שלנו לא היה כל כך אפשר לנסוע לכאן ולכאן, כי אין כסף, אנחנו עובדים רק ב... כן. היו נותנים לנו... בומים גרים לזה. לא כסף, לא כסף, היו נותנים... תלושים, תלושים. תלוש כזה, רק לסרחן, זהו. אין לנו כסף שנוכל ללכת לחזור. אז היה לנו קשה, מאוד. אבל אני רוצה להגיד עוד מילה. הוא הזכיר לי משהו, משהו דיבר, אבל זה אני מוכרח להגיד. לקחתי אחותה לבית חולים, רוטשילד, היה רוטשילד רומה, רוטשילד. כן, כן.